כדי לעשות את זה, צריך לעשות בהתחלה הנה שרשרת, כאן, הנה שורה שלמה, ואז עושים על זה שורה של עמודים, ואז מגיעים, בוחרים עין אחת, ועושים עין שרשרת שמגיעה עד העין שמולה. ואז סוגרים ומתחילים מכאן. עושים עין שרשרת ושמגיעים לאמצע, עושים עין שטוחה וממשיכים עד לכאן. את הקישוט זה פשוט טבעת, ומעליה שמתי עמודים כפולים, ואז עשיתי את זה. וזה עין שרשרת ועמודים. מגניב. והשני? וזה אוזן המן. כדי לעשות אותה צריך לעשות טבעת קסם, ואז עוד שורה, ואז עושים כמו בזה, ככה, עושים שורה של עמודים כפולים ועליה עוד אחת, עושים כאן וכאן, אבל כאן לא עושים, ואז מקפלים את כולם וסוגרים בקצוות. וכדי לעשות את האמצע צריך לעשות טבעת קסם עם שורה אחת של עמודים כפולים. את הטבעת קסם אני ממליץ לעשות עמודים, כי באמת לא רואים את זה, ועמודים זה יותר קל. ואז צריך לעשות עמודים כפולים בדילוגים של כמה עיניים, כדי שזה יתגלגל, כדי שזה יתעגל, ואז סורגים את זה בפנים. זהו, מגניב. תודה רבה. עכשיו אני רוצה